סרטים. Gracias.
Thank you.
תשימי את זה. ציפי, ככה, תהיי מבורכת, ציפי. מה לא? תמיד שתבואי לצפון, את מוזמנת. ניצלת אותי ביומיים האלה. תסתכלי מה קרה לנו למוסד שלי. מה זה? Marsha,
מה תעשו במדבר? תחשבו על הכל, על השם? עשיתם קופשים קופשים עבד על האדמה? הם עושים למדבר אני בקומה הזו. אתה איזה קומה, אתה? אני הדלת פה ליד. אני עוזר לך הרבה ללכת. טוב, נתראות. שלום חברים. שלום קומרד. אני אמרתי. זה צחוק היסטרי. אני אמרתי. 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 אני